כל יום הוא חוויה. כתבה ריקי זקן. יש ימים שקטים, כמו שמש. יש ימים רועשים, כמו גלי הים. יש ימים נוצצים, כמו קשת בענן. יש ימים ירוקים, כמו עלה רענן. יש ימים זוחלים, כמו שבלול בשדה. יש ימים צוהלים, כמו היום הזה. יש ימים שעוקצים, כמו קקטוס. יש ימים מעצבנים, כמו יתוש. יש ימים מתוקים, כמו סוכריה. כל יום הוא חוויה.